40 שנים אחרי שיצא הסרט הלהקה, עיתונאי דודי פטימר חזר לימי הזוהר של הלהקה הכי מפורסמת ושמע מיוצרי וכוכבי הסרט על הריבים מאחורי הקלעים, אנשי התעשייה שהזהירו מכישלון וגם על ההצלחה הגדולה. שלום דודי. שלום חברים. קודם כל טוב שאתה איתנו, אנחנו שמענו שעשית תחקיר וגילית המון דברים שאנחנו, הציבור, לא יודעים על כל מיני דברים שקרו שם. כן, למעשה סוג של יצאתי במנהרת הזמן, חזרתי אל 1978, לתוך האוטובוס הזה של הלהקה, ונסעתי איתם למסע מאחורי הקלעים, אל כל מיני סיפורים שאני בעצמי לא האמנתי. מה למשל? מה למשל? למשל, הסרט במקור לא אמור להיות בכלל הלהקה צבאית, הוא היה אמור להיות על מחסן כביסה של קצינים בצהל, והיה אמור להיות... היה אמור להיות בו שיר בשם תפו, כן, תפו, אופרת רוק כזאת שאבי נשר רצה להוציא, בסוף זה נגנז וקיבלנו את הסרט שלנו, אבל כל מיני סיפורים כאלה ש... אני אתה יודע, אחד הסיפורים שקראתי במעריב שכתבת, והוא ריתק אותי, זה העובדה של המפיק לאיציק צחייק, העורך האגדי, ולאבי נשר, לא היה כסף לשלם לשחקנים. ואז השחקנים פרצו בשביתה, ממש כמו שקורה בסרט בעצמו, נגד מנהל הלהקה. כן, בדיוק, זה היה קטע שאבי נשר הרי הוא במאי שהוא ממש יודע מה הוא רוצה בדיוק. אז המפיקים שלא האמינו כל כך בסרט, רצו לשנות קצת את התסריט, ואבי נשר סרב. אז בתגובה הם הפסיקו את זרימת הצינור של הכסף. אבל אז יש שם איזה טוויסט נחמד בעלילה, ספר נכון, לנו איך נכון. הוא החזיר אותם ליום הצילום. ואבי נשר ראה שיצחק צחייק היה לו במקרה נשרט אחרי גילוח. ירד לו קצת דם, הוא שם פלסטר, אז הוא בילף את השחקנים שהנה, הרביצו לו מכות. שוק האפור, כיסחו לו את הצורה, והשחקנים נתנו לו עוד קצת... אנחנו עובדים על השחקנים, אתה מבין? אין מה לעשות. גם לא משלמים להם. אחד הסיפורים היפים שאתה גילית, אגב, הוא קשור לאלי גורנשטיין וסצנת הלבן שהוא שופך על הראש, נכון? סצנת הלבן המפורסמת. לא היה כתוב בתסריט. לא היה כתוב בתסריט בהתחלה. אבי נשר רצה שאלי גורנשטיין יציל את הלהקה בסוף הסרט. הוא לא ידע איך הוא יעשה את זה. הוא לא ידע מה הוא יעשה או מה הוא יגיד, הוא אמר לו, יש לך רק one take, ושזה יהיה משהו עם לבן, הוא לא ידע מה הוא יעשה עם הלבן הזה. והשחקנים לא ידעו שזה עומד לבוא. שחקנים לא ידעו, אף אחד לא ידע, אפילו אלי גורנשטיין עצמו לא ידע, שלא לדבר על אבי נשר. כיוון אלי גורנשטיין הוא טיפוס גבוה, שיהיה לנו בריא, אז היה לו רק... הזדמנות אחת. סט אחד של בגדים גם, לא היה לו זה. והוא לקח את הלבן, ובספונטניות טוטלית, בום, שפך את זה על עצמו, והשחקנים... הפך לקל, וכולם היו בשוק. זה מדהים לגלות שזה היה ספונטני. הם לא האמינו בכלל, הם לא האמינו בכלל שהוא יעשה את הדבר הזה, וכולם היו בשוק. אתה יודע מה, עוד לא יאומן, אני הבנתי שאתה גילית את האוטובוס של הלהקה. כן, זה בכלל סיפור מטורף. איכשהו איתרתי בחור בשם אלי חרדון, שהוא ולאחיו ליאון יש באיזה מחסן נטוש בנתניה, את האוטובוס המקורי של הלהקה. שהם קנו אותו. הם קנו אותו ב-60,000 שקל, בדיוק שנה שעברה, באיזה מכרז של צה"ל. האוטובוס קצת מוזנח, בגלל שעברו הרבה שנים, אבל זה האוטובוס המקורי, האורגינלי של הלהקה, אותי זה ריגש, בתור... חומר ארכיוני. תשמע, דודי, תודה על כל הסיפורים, יש עוד כמובן הרבה אין סוף, תודה רבה. כן, תודה לכם. ותודה לכם, אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה פה גם מחר. 5:15, להתראות. להתראות. היה עוד סיפור נחמד.